마그나스빌리. 주님의 그 발에 서서 마그나스빌리. 응? 바도노 아브람, 로고르 토울치 미아카 서브리지트 미나 가모비데 чем ситуация როგორც თამადეს ჩემი სოფლის თამადეს გადაცემ თქვენ შესანიშნავ მეგობარს როლმა ჩემთან სახში ბათუმში და არა მარტო ბათუმში იქეიფა ქართული სამგრძელოები აწია დაიფიცა რომ ქართულად მინდა მოულოცო ბატონ რეკემს გადავცემ ამ ჩემს მიკროფონს და სიდამოვნებით მოგესალმებათ თქვენ შესანიშნავი პიროვნება ისრაელის რადიოს ყოფილი ხელმძღვანელი და ასე შემდეგ ბევრი სხვა კარგი საქმეების გასთავარია ქართული ერის დიდი მოყვარული, ქართული სუფრის დიდი მოყვარული, ბატონი რეკემ სამგიგენ. תודה רבה. אני היחידי, כנראה, כן, אני היחידי בכל האירועים הגרוזינים שמדבר בעברית. כי אני לא יודע מילה אחת בשפה שלכם, חוץ מאשר איך, האומר ג'וב. מה שרציתי להגיד לכם ברשותכם, אני מאוד מודה לסוסה שנתן לי הזדמנות לדבר. יצא לי להכיר את אברהם ספיר בנסיעה משותפת של משלחת של עיתונאים לגרוזיה. אני אז מנהל בכיר בכל ישראל, מי שניהל את רשת ג' וחטיבת התוכניות הקלות. ויום אחד מצלצל הטלפון, ככה זה היה אני חושב אברהם, אני כבר לא זוכר את הפרטים. ואני שומע מהעבר השני של הקו מישהו מדבר איתי ואומר לי יואל רקם שמעתי אולי מאוד בעדינות, מאוד בביישנות אפילו הייתי אומר מאוד בצניעות דיבר איתי אברהם ספיר כמו שהוא מדבר תמיד עם כולם ואני קלטתי את מה שהוא אמר לי והבנתי שהשורה התחתונה זה לקום ולנסוע לגרוזיה אני בחיים לא הייתי באזור הזה של אסיה אבל אני אוהב אדם, אני אוהב תרבות, ואני אוהב נסיעות, ובקווקז לא חלמתי להיות אלמלא הפנייה של אברהם ספיר אליי, ואני הודעתי לו כבר בשיחה הראשונה שאני מוכן לנסוע. אני במקרה גם קומפוזיטור, וגם כותב קצת מוזיקה, וגם מנגן בכמה כלים, וזה התאים לאברהם לגיוון המשלחת שלו, אני מאמין, הוא, לפי דעתי, הבחירה שלו הייתה נכונה, הוא יגיד לכם אחר כך אם הוא צדק או לא. אני, על כל פנים, זכיתי לחוויה הכי גדולה שהייתה לי בחיים. ואני אומר את זה באמת, נסעתי בכל העולם, הייתי בכל מיני אירועים, בכל מיני מדינות, בעשרות, אולי יותר, פסטיבלים בינלאומיים, אבל מה שקרה לי בגרוזיה ב-21 יום, לא קרה לי כל החיים, ויקרה לי אולי עוד פעם אם אני אסע עם אברהם ספיר פעם נוספת לגרוזיה. אז אני מזמין את עצמי לנסיעה הבאה אם תהיה כזאת. מה שאני רוצה להגיד לכם, שהיחידי במשלחת של שבעה איש שלא ידע מילה בגרוזינית זה אני הייתי. אני עליתי על הבמות יחד איתם כיוון שבגרוזיה ב-89 כולם חיכו לשמוע מילה מכיוון ישראל בצורה בלתי רגילה ואני בתום לב סיפרתי להם על הקשר שלי לגרוזיה ואני אספר גם לכם את מה שסיפרתי לעם הגרוזיני בטלוויזיה, ברדיו, על הבמות שאני מכיר את העם הגרוזיני דרך שלוש דמויות דמות אחת של יהודי מגרוזיה שנולד בסורמי קראו לו אברהם סורמלו, ז'אנה סורמלו הוא היה ירושלמי גורג'י, מה שנקרא אז בירושלים, וגר בשכונת הגורג'ים, ואני הייתי עורך תוכניות צעיר בכל ישראל, שמעתי אותו ואמרתי, זה האיש הכי חכם שאני פגשתי בחיים שלי. ולא רק חכם, גם יודע לספר בחוכמה, בחוכמת חיים מיוחדת, את כל הסיפורים. האדם השני, או הדמות השנייה שאני הכרתי, היה חבר טוב שלי מהצבא, קראו לו ירמי ברדנוב שבילי זה אחר כך נודע לי אני הכרתי אותו בתור ירמי ברדנוב הוא היה גיבור ישראל והוא נהרג אמרתי סורמלו סימל בשבילי את החוכמה של העם הגרוזיני ירמי ברדנוב סימל בעיניי את הגבורה של העם הגרוזיני ועכשיו נשאר רק הדבר השלישי ואותו לא הכרתי אישית אבל מדובר במשורר הלאומי שלכם, של גרוזיה, כך אמרתי לקהל, וזה
רוסטבלי, שקבור קילומטר וחצי מהבית שלי ולא ידעתי את זה, בעמק המצלבה בירושלים. מי שלא יודע, שידע את הפרט הזה. הוא בא לביקור בירושלים ונקבר שם, כנראה שהוא נפטר והיה חולה. בקיצור, דרך שלושת הדמויות, החכם באדם, הגיבור באדם ואיש הרוח המשורר, אני הכרתי את הגרוזינים לפני שהייתי בגרוזיה, ואני באמת מאושר להיות איתכם שם בגרוזיה ועכשיו פה איתכם בתל אביב. ואני מאחל לאברהם ספיר את כל הברכות שרק אפשר לתת לאיש יקר שעשה הרבה הרבה בשביל ישראל, של העדה הגרוזינית ובשביל החברים שאוהבים אותו תמיד. תודה רבה לך.